מאוד ארוכה, מדובר כרגע לפחות על 3 שנים. הציר של גדרות ירושלים סגור לחלוטין. הנתיבים החלופיים, כמו שלבים שעדיין לא הסתיים, עומסים מאוד מאוד כבדים נוצרים ביפת, רחוב יפת, ואנחנו עדיין נמצאים בחופשת הקיץ, עוד לא נכנסו ילדי בתי הספר לבתי הספר, ששם צפויה להיות לנו בעיה מאוד מאוד גדולה. בינתיים, מה שניסינו לעשות בעירייה, משותף עם משרד התחבורה, זה לנסות להביא תקציבים ממשרד התחבורה על מנת לאפשר את הסביב, הדרכים הסביב יפואיות, סביב שדרות ירושלים, יפואית וכל מיני תחבורה ציבורית אחרת, אגב שניתנת חינם לתושבי יפו, ועל זה אני מברך. הבעיה שהדבר הזה ניתן לשלושה חודשים בלבד. התקופה הזו מסתיימת בסוף אוגוסט, היינו בעוד פחות משלוש שבועות. למיטב הבנתי, מבדיקה שביצעתי, הפרויקט הזה מוצלח על דעת כל שלושת הגורמים השותפים לו. זאת אומרת שיש היענות מאוד מאוד גדולה של תושבי העיר יפו, גם ההשלכה של זה לעסקים, שיש עיר יפו, כן, אם לא ידעת עד היום, אז כן יש. יש תל אביב יפו. ולכן מה שחשוב זה שהנדאג שהפרויקט הזה, ארנון, בחייך, מה אתה מפריע עכשיו? מה אתה רואה את המילהם האלה שלו? מה שחשוב שהפרויקט הזה ימשיך, וכרגע הפרויקט הזה בעצם לא ברור מה קורה איתו, מכיוון שאנחנו כעירה ממתינים לכסף של משרד התחבורה, שכנראה לא מגיע. הפרויקט הזה אמור, במידה ולא נקבל תשובות, או במידה ואנחנו כעירייה לא נציג איזושהי אלטרנטיבה, איזושהי חלופה כספית, אחרת, חלופת ביניים על מנת שהפרויקט הזה ימשיך, אנחנו נמצא בתחת עובדה שכל מי שפועל, מי שמסיע, מי שמביא את רכבו, מי שהתקשרו איתו העירייה ומשרד התחבורה, ימצא את עצמו באי ודאות טוטלית, או בעצם יגידו לו, אדוני, אין לנו תקציב, אז אנחנו מסיימים את הדבר הזה, והנפגעים הראשונים והאחרונים הם התושבים של יפו. אני מבקש שאנחנו כעירייה, גם אם מדובר בתקציב של משרד התחבורה שעדיין לא עבר, נמצא לזה פתרון, ולו אם מדובר בפתרון זמני, על מנת שבעוד 3 שבועות לא נהיה תחת מצב של אין כסף והפרויקט הזה נעצר. תודה רבה לאמיר בדואן, אני נועל את ישיבה.